אקו לייף, חיים ירוק. הוא ננשח על ידי תנין בנהר באתיופיה וניצל בנס. כנראה שהאירוע הזה לא ירחיק אותו מהחיים באפריקה. איזו פתיחה דרמטית. שלום לאופיר דרורי, צהריים טובים. שלום, שלום לך. מה שלומך? בסדר גמור. באוקטובר 2000... שלפתם אותי מבדיקה מול הרופא. כן. אנחנו נסביר שהקו שלך משובש, כי אתה לא נמצא בארץ עכשיו. עכשיו אתה נמצא בארץ? לא, אני עכשיו בארץ. אז הקו שלך קצת משובש, תנסה לזוז טיפונת. באוקטובר 2012, איתי מרקסון דיבר איתך כאן בפינה הבינלאומית וסיפר על הפרס שקיבלת מהנסיך הבריטי פיליפ, מטעם קרן שימור חיי הבר העולמית ה-WWF. אנחנו תכף נזכיר למאזינים שלנו איזה פעילות חשובה אתה מקדם באפריקה, אבל לפני, בוא נחזור לאתיופיה. סוף דצמבר שעבר, אתה מטייל כהרגלך. הפעם אתה שט עם סירת קנו מתנפחת בנהר ההומו. ומה קרה אז? מה קרה אז? ביום השלישי לטיול תקף תנין מאוד גדול את הקנו עצמו, ותפס את הרגל, את הרגל שלי בפה שלו, והייתי צריך להיאבק. נאבקתי, ניסיתי להיאבק ולצאת מזה, כי בעצם התנין בשלב הזה צריך לקחת אותי לתוך המים, ובזה נגמר כל הסיפור. אז אני מניחה שזה... ותחתי לצאת החוצה. זה מה שאומרים, תמונות חייך חלפו לנגד עיניך. כן. בשבילי ישיובי, כן. איך הצלחת להיחלץ בסוף? תראי, ברגע שזה קורה, אז הכל ברור ומובן, רואים, התנין תפס את כל הקנו, אני תפוס, אני זרוק לתוך הנער במים רצופים, אז ניסיתי בכל כוחי לעשות כל מה שאני יכול כדי לא להיגרר פנימה. עכשיו, אי אפשר ממש להיאבק עם תנים של 3 מטרים, אבל עשיתי כל מה שאני יכול, והייתה לי רגל חופשייה ומים רדודים, אז בעטתי בקנו, בעטתי לתוך החול, תפסתי בידיים, פשוט משכתי כל מה שאני יכול ונאבקתי. בסוף הצלחת. איפה שהשתחררתי, אני חושב שהוא פתח את הפה כדי לתפוס אותי בצורה יותר טובה. אני לא ממש יודע, אבל באיזשהו שלב השתחררתי וקפצתי ישר לתוך החוף. אני חייבת להגיד בתור חובבת חיות שתנין זו חיה מגעילה, אכזרית, דוחה, שבאמת, אני באמת... תראי, אנחנו, האירוניה זה שאנחנו עושים כל מה שיכולים להציל תנינים גם כן, כאחת מהחיות שבמקומות מסוימים כן בסכנה, והנה, אחרי המאורע הזה, אנחנו שוקלים מחדש את הרשימה. תגיד, וכמה זמן לקח לך להגיע למצוא איזושהי עזרה? הרי אין שם טלפונים, אתה לא נמצא בין אנשים. כן, זה נער מאוד מבודד, בגלל זה גם הלכתי אליו, כי זה חלק מהנער שהוא חלק יותר מבודד, חיים בו רק שבטים, משפחות, אפילו לא כפרים, משפחות שחיות על הגדה, ובחלק כזה של הנער, ביום השלישי, בכלל לא היו אנשים. הלכת עם חוסם מורקים ששמת לעצמך. עד יום למחורת, עוד יום למחורת, אז הייתי תקוע לנער, בעצם מנסה להתקדם ולמצוא אנשים, למצוא מישהו שיוכל להוציא אותי החוצה מנער, ולתקשר עם העולם החיצון ולצאת משם. אז לקח לי עוד הרבה זמן לנסות ללכת ולהתקדם דרך היערות, והלתרתי עוד שתי רפסודות. אז חזרת לארץ, ואתה כבר לא בבית חולים, אז ספר לנו איך אתה בכל זאת מרגיש עכשיו. אני עכשיו שלחת אותי מהרופא. מביקורת. הרופא, והצחתי כאן לפצע, ובדיוק אמרנו בסדר, טוב, תנו לו כמה דקות שידבר, ותכף אני אתפס עוד הפעם. אז מה המצב כרגע, וזה לפני הבדיקה הנוכחית של הרופא? המצב כרגע זה שאני מנסה להיות כמה שפחות באשפוז, כי בסך הכל אין לי זכויות עשויות בארץ, אני אקטיביסט שעובד באפריקה כבר 15 שנים, אז זה אומר שאנחנו בעצם משלמים על כל הטיפולים האלה. אז אני עובר עכשיו טיפול במכשיר שקוראים לו וק, זה מכשיר וקום כזה על הפצע, זאת אומרת, הפצע עדיין פתוח, אי אפשר לסגור אותו, אבל יש בו מכשיר שעושה לו וקום, שסוגר אותו ומטפל בו בעצם. אז עכשיו אני במין ביקורת לראות אם זה עובד או לא, ושימשיכו איתו. טוב, אז אמרנו בתחילת הרעיון שזה לא נמנע ממך להמשיך ולעשות את הפעילות הסביבתית שלך באפריקה, אז בוא נספר למאזינים שלנו איזה ארגונים הקמת שם, מה אתה עושה שם בעצם? אני הרפתקן שהפך לאקטיביסט תוך כדי ההרפתקאות שלו, וב10 שנים האחרונות אני הקמתי ארגונים שהם ארגונים שהם בעצם מובילים את הדרך בשמירת טבע, בתחום של
בשמירת טבע עולמית, בתחום של, של מאבק בסחר בבעלי חיים. המאבק בסחר בבעלי חיים הוא, הוא בעצם הגורם הראשון עכשיו שגורם להכחדה של גנים. אנחנו מדברים על הסחר בשנהב, סחר בשימפנזים, בגורילות, באריות. הרגע בת שבע סיפרה לנו על הצפרדעים שהוברחו לארץ השבוע. כן, בעיה מאוד מאוד קשה. וזוחלים והכל, וגם בארץ, כן. ותגיד, אתה כבר רואה תוצאות לפעילויות שלך? מודעות שם עולה אצל אנשים? זה לא עניין של מודעות. התחום שאנחנו נכנסנו לב זה התחום של אכיפת חוק. למעשה, אנחנו מדברים על מאפיה, זה הסחר החמישי בגודלו בעולם, אחרי סחר בסמים, סחר בנשק, בנפט. אלה, זה הסחר, זאת אומרת, זה מאפיה, זה פשע מאורגן. אנחנו מדברים על צעדים, אנחנו מדברים על, על פושעים שהם המון פעמים גם סוחרים בסמים, המון פעמים קשורים לשחיתות, בשחיתות לדברים שונים. וחוק יש? עד היום רוב מדינות העולם לא אכפו את החוק הזה פעם אחת. זאת אומרת, יש רוב מדינות העולם לא הכניסו אפילו סוחר אחד לכלא, למרות שהחוקים האלה קיימים. אנחנו נכנסנו, למי נכנסתי לתחום הזה, ובעצם עשיתי איזשהו חידוש, ואמצעתי שיטה ללחם בשחיתות ולעשות את זה בתור ארגון לא ממשלתי. זאת אומרת, להיכנס במקום שהממשלה תעשה את זה, הארגון לא ממשלתי עושה את זה יחד עם הממשלה. וזה עובד? ונלחם בשחיתות של הממשלה עצמה. וזה כן, בוודאי. זאת אומרת, אנחנו עומדים עכשיו על, על, על כמעט 1,000 סוחרים, לא צעדים, סוחרים גדולים, שהם בכלא עכשיו, מהעבודה שלנו, שאין לזה, אין ממשלה בעולם שעשתה את זה. זאת אומרת, אין ממשלה בעולם שהגיע לסטטיסטיקות שלנו. בתור ארגון הגענו לסטטיסטיקה שיבשות לא הגיעו להם. כל הכבוד לך, ותגיד מתי אתה... מבחינה הזאת, זה עכשיו מגיע ליותר ויותר מדינות, ואנחנו עובדים עכשיו עם 7 מדינות, אנחנו נעבוד עוד חודשיים עם 12 מדינות כבר, וזה ממשיך ומתפרס. יפה מאוד. תגיד, מתי אתה חוזר לאפריקה? תראה, אני רציתי בשבוע הבא, אסרו עליך. הרופא הכירורג פלסטי אמר לי היום שיש 3 חודשים, ואני אמרתי לו, טוב, אין סיכוי. אז אני מנסה כמה שיותר לחזור לאפריקה ולחזור לעבודה שלנו, יש לנו מקפאים לעשות, מעצרים לעשות כל הזמן. אז אני מאוד מקווה שאתה תשמע בעצת הרופאים, ואני מאחלת לך המון המון בריאות, ושתשמור על עצמך בטיולים. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הפעילות הסביבתית שלך באפריקה, ואני מקווה שבפעם הבאה שנדבר איתך, אתה תספר לנו על איזה משהו גדול שעשית, ולא על איזה פציעה שעברת, בסדר? תודה רבה. אופיר דרורי, תודה רבה לך. תודה, יום טוב. ביי, להתראות. ביי. כל הכבוד לו, האמת. מודה.